שלום, שלום, מה שלומך? תודה, תודה, מה שלומך? זה עדי הצלם. שלום. מצלם אותי ככה. אתם דומים, שלום, מה זה אחים הקרובים? היא אומרת שאנחנו דומים. מה? מה, אני חזיר. מה שלומך? שלום, השם. לא, עברו 3 שנים שישבנו כאן ככה. עד שאני שכחתי, וגם היום שכחתי שאתה מגיע. אני רק רוצה לדבר איתו על הקטע הזה של השופר בכותל. בסדר, לא משהו. כן, משהו יסכים. איך הוא מרגיש? בסדר. כן. מאז היה לו עוד אירוע, בסדר, ברוך השם. היה עוד אירוע? כן, לא קל. כן. אבל ברוך השם, אסור להתעונן. זהו. מה ככה עוד? הכל בסדר, אני... לאן אתה שולח את התמונות? זה עושים סרט על הנושא של התקיעה של השופר בכותל. כן. עכשיו, לכבוד יום כיפור, ראש השנה. אז איפה יהיה בטלוויזיה? בערוץ ההיסטוריה, כן. כן. אז... אני אשמח לראות. כן. אתה יודע, גם אני הייתי בעצר. כן? אז צריך לראיין אותך. כמה פעמים רצו, לא רציתי. לא רצית. טוב לי כך. כן. יש אוהבים, באים אוהבים. טוב לי כך. אי אפשר יותר מדי. אתה גמרת. אתה גם מה שאני מדברת את כל ה... כל. אוקיי, אז תכף נעשה... יש רעש, נסגור את החלום. אולי אפשר להפעיל את המזגן. כן, אפשר. שנסגור את הרעש של ה... של המחולו גם חם. כן, עובדים השכנים. אל תראה שאני מסדרת. סיקה, יקר. שלום. שלום. מה אתה? הנה אני כאן. זה עדי. עדי? צלם. נהי מאוד, אלן. תכשיט. תכשיט. מה שלומך? שבח להם מצוין. אנשים שהיד הייתה משותקת לגמרי. אני בכוח הרתום שלי התגברתי. אותו דבר. ברגל, זהו, זהו. אז בוא, אתה תיישב כאן, אני אשים לך את המיקרופון. רחל. רחל. כן, בוא. בוא, בבקשה. זהו, עכשיו נחתך. זהו. שאולי לשם. תחתונים כאלה פספונים. מה שלומך, אדון פלי? מצוין, תודה רבה. עידן ועידנים לראיתיך. כן.
אני בסדר, אנחנו עכשיו עושים פרויקט ש... תראה, כשאין הברקה בעיניים עכשיו במצב החדש. אני יושב רחוב, לא? איך שאת רוצה? שבי פה, על ידי. אולי פה. תראה, רגע, נחבא שם את האוכל. אני תכף בא. רגע, רגע, אחד. בסדר. בוא, אתה יכול לקום, אני אשים לך את זה בכיס, בוא. טוב, תקבל אותו. אולי רוצה לפרסם גם. אבל סיקה, אני רגע רוצה לשאול אותך שאלה, אני אגיד לך למה אנחנו כאן. שם. אנחנו עושים סרט על הנושא של המשמעות של תקיעת השופר בכותל. לפני שאתה מספר לי על הסיפור האישי שלך, אתה תקעת ב-1938. כן. לפני זה, תסביר לי, או איך אני יכול להסביר את זה לתלמידים, כמו שאתה מורה. מה עומד מאחורי זה? למה הבריטים אמרו לו? למה הערבים התנגדו? מה היה שם? מי ששולט בכותל המערבי, או יותר נכון, מי ששולט בירושלים, שולט בארץ ישראל כולה. והכותל המערבי זה היה הסמל לעם ישראל, שאנחנו פה. כמו שאיך אמר השחקן הכדורסל, טל ברודי. טל ברודי. אנחנו על המפה, אנחנו בארץ ישראל, וארץ ישראל שייכת לנו. בשיר אגיד ככה, מי ששולט בארץ ישראל כולה, לא תהיה הארץ כולה. זה בשיר. אוקיי, אז מה קרה? כדי שתהיה גושפנקה, כן, על שלשוננו, על ארץ ישראל, אנחנו חייבים לשלוט בסמל המקודש ביותר בכותל המערבי. אוקיי, ומה קרה? מתי התחילו לעשות? למה אסרו את זה? המופתי חדמיד אל-חוסייני היה השונא הגדול ביותר של עם ישראל. הוא היה, לא אגיד יותר מהיטלר, הוא היה בן בריתו. עובדה, אני הלכתי, נשלחתי ב-1941 להרוג את המופתי. ודוד רזיאל שלם בחייו בגלל הפעולה הזאת. המופתי היה לו צבא ערבי. היו לו 4 תחנות שידור באירופה. מה לא היה לו? אוקיי, ועכשיו, מתי פונים אליך, ומי פונה אליך, ולמה פנו אליך? יש יהודי אחד, היה, עליו השלום, אחד מלמדו בצדיקים, אליהו מרידור, אבא של דן מרידור. אחד מלמדו בצדיקים, באמת, לא משום שאני... היה לי קונטקט איתו. הוא היה הכל. מכל מיני בחינות. היה עתיד נפש. הוא קיבל אותי לקורס מפקדים באתל, בביתר. אחר כך המליץ עליי לאתל. אחר כך המליץ עליי לפעולה עם דוד רזיאל. מה אני צריך יותר מזה? זה היה חלום חיי. נכון, אבל הוא בתמיכתו המלאה. הוא שאמר לי, שאל אותי, אתה מוכן ללכת לפעולה הזאת בכותל המערבי ולעצר? הוא אמר בפירוש, אתה
תקדישו לה. אתה תהיה עציר. אמרתי לו, הולך. בסדר גמור. כל חיי בעצם הייתי מוכן לכל. למשל, פעולה אחת של לבוד הזאת, אמרו לי שאתה לא תחזור. אמרתי, אנחנו נשבענו להקריב את חיינו לתקומת העם היהודי. זהו. אז מה היה באותו יום כיפור? מה אתה זוכר מהיום כיפור הזה? איפה ישנת? מי הביא לך את השופר? טוב, אני אתחיל בהתחלה. אחרי שליום מרדור אמר לי, ואני בשמחה ססתי לזה, זה שלמד אותי את התקעות בשופר, היו שניים, משה סגל ודודבני ברוך, שניהם יהודים נפלאים. אחרי שלמדו אותי, בשבת ירדתי לעיר העתיקה, כשהשופר מתחת למדי, שהגעתי שם, ראיתי שבסמטה בצד ימין עומדים שוטרים בריטים ושולחן בידם, ושוטר ערבי עושה חיפוש. הגעתי למבוא, הייתה אישה אחת עומדת בתור, אשכנזיה. שלפתי את השופר, נתתי לה, אמרתי לה, תתמרתי בי, תעשי לי טובה. תקחי את השופר איתך, תמסרי לי אחר כך. בשמחה, היא לקחה את השופר, נכנסתי, שוטר בדק אותי, אמר לי, יש לך, אמרתי לו, מה אתה מחפש? יש לי מכונת עירייה בערבית, מדבר רשש. אני אמר לי, יוולד, דיר בלק, תזהר, אל תעשה צחוק. אמרתי, עלינה ככה, בקיצור, עד החיפוש מדוקדק, אין כלום. נכנסתי, שנתנה לי את השופר, ועשיתי מניין לתפילה של ספרדים. בצד ימין של הכותל היה מניין ספרדי, ובצד שמאל היה מניין אשכנזי. התפלאתי. אני פתאום רואה שוטר חרש, שמו אהרון דווקא, מגרוזיני, היה עוקרת אותו מאוד בתוך התפילה. אמרתי לה כאן, תזהרו משוטר החרש, שהוא נמצא ביניכם. ורמצתי להם, זהו האיש, והם כמו חומה בתורה, הקיפו אותי עד שגמרתי תפילה. ובתפילה הייתי אומר מה שאני רוצה, ריבונו של העולם, הפלט, ממשלת הזדות, התכוונתי לבריטים. כך הגעתי לשעת הנעילה. בשעת הנעילה שמתי לב, השוטר החרש. רגע, בוא נשתה רגע, רגע. מעניין, אה? כן, כן. רגע, יש עוד דוגמה שאתה זוכר שמשפטים כאלה ששרת תוך כדי תפילה? תשאיר לנו משהו כזה. היה חזן. כן, זה טוב. היה לו קול קול. שנייה. היה לי קול ערב, הייתה מרוויח כסף בזמרה, בחזנות. אבל מה אתה זוכר איזה משפט שאמרת שם במתח הזה? אלוהינו ואלוהי אבותינו,
לקבל את ממשלת הזדון שקמה עלינו. ועוד דברים כאלה. וואלה. חופשי, חופשי. ומגיע לאט לאט שעת הנעילה. שעת הנעילה, החמה הייתה בראש העצים, אני שלפתי את השופר ותקעתי בכל הכוח שלי. עד שגמרתי. כשגמרתי, שלפתי את השופר מהפה, נתתי לשוטר שהוא הקיף אותי, סמל בריתי, הוא לקח את השופר. ומה עשו איתך? לקחו אותך? לקחו אותה לכיסלה. כן. בכיסלה הייתי שבועיים ימים, רק אחר כך למשפט, עורך הדין היה לויצקי. הוא אמר, זה ילד מסכן, ספרדיש, מה אתם... בניגוד לאשכנזי, הוא גם כן היה שייטל ביתרי. ספרדי לא עוסק בפוליטיקה. תעזבו אותה, יצאתי דקאי. יצאתי דקאי, והוא קיבל 6 חודשים. יצאת זכאי בגלל שאתה ספרדי? כן, הוא כמובן שאלו. עורך הדין לויצקי הציג אותי כמסכן, כיהודי דתי שלא עוסק בפוליטיקה. מה הרגשת באותו רגע שתקעת בשופר? התעלות נפש. הייתה שהשכינה הייתה שרויה במקום. כך הרגשתי. אמר לי יהודי אחד, אם לא הייתי שומע את תקיעת השופר, לא הייתי יכול לאכול. כך עד כדי כך הכרתי אותו. אנשים בכו, משמחה, בדמעות היו. עכשיו, אלה היו ימים מאוד קשים, זה ימי המאורעות. לא פחדתי כהוא זה, בשום אופן. שליחות מילאתי אותה על הצד הטוב ביותר. שאלו אותי שאלות. יש לך שופר? עד לא, עד היה לי שופר. לא, פה בבית? לא היה לי. היו הרבה... היה לנו איזה תמונה עם שופר שאתה בי, אבל לא ידעתי בו. יש לי תמונה עם שופר. קבל אותה. היא נמצא. שם. בכל השישי, כל היום כיפור, אתה היית בבית כנסת אחר ורק אחר כך הלכת לשם? בטח. בשעות הערב, בשעות מנחה, באתי לעיר העתיקה והלכתי כאילו אני הולך לטייל. אני לא חשבתי כלום. לא היינו בראש שם פחד או התפצו אותי שבבית סוהר. איפה גרת באותה תקופה? בנחלת החיים, יש לנו בית, בין שתי קומות. עכשיו, במהלך השנים, העיר העתיקה נפלה במלחמת... מתי חזרת לכותל? מתי חזרת לכותל? אתה זוכר את היום שחזרת אחרי ששת הימים? היום והשעה הייתי מורה בבני ברק. יצאתי לטיול בתום המלחמה של ששת הימים, ביום השביעי. הייתי עוד מורה בשם טפוחי, ואני זוכר ששרנו על יד הכניסה לשער השלשלת, בבסלסלה,
שרנו את השיר של נעמי שמר, ירושלים של זהב. אני רעד היה בגוף. שם! מה המשמעות של שופר בשביל העם היהודי? החירות. תקיעת שופר מבצרת את החירות. השופר נקרא יובל. ביובל היא שנת ה-50 יוצא כל עבד לחפשי. לא יותר עם 6 שנים כתוב ככה. כי תקני עבד עברי, 6 שנים יעבוד, ובשביעית ייתה לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו ייתה. בעל ישוב בנים הוא ויתה אשתו. אבל, ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי, את בני, לא יצא חופשי בגישו אדוניו, לאלוהים אל הדלת ורתע אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. למה? בני ישראל שומר כלי בני ישראל לעבדים ולא עבדים לעבדים. אז בשנת היובל הוא יתן לחופשי, אחרי זה אין עבדות, נקודה. זה גם משמעות. אני גם על זה התחנכתי, על שירי אורית וגרנברג. תקיעת השופר. אורית וגרנברג מדבר גם על תקיעת השופר. גם כן. גם כן. נפלה בחלקך זכות גדולה מאוד בעם. כל ככה. אני אגיד ככה. האני מאמין שלי, אני מספר לך, כשהייתי נכנס בפעם הראשונה לכיתה, אם זה בתיכון כמובן, הייתי אומר, הייתי מציג את עצמי כאדם חולני, הייתי אומר להם, סלחו לי, אני אדם חולני. המורה, המנהל, מה ישמע? הייתי אומר להם, כל מה שרע לעם ישראל, גם לי רע. כל מה שטוב לעם ישראל, גם לי טוב. אני מאמין בזה באמונה שלמה. עובדה, פעם באו לגייס אותי לשירות המודיעין. ואשתי אמרה, מי אלה? אמרתי להם סתם, יבינה. אמרה, שאמרה, שם פוגט ותלך. כל חיי רציתי לשרת את העם היהודי. כשהתגייסתי לצבא, הצעתי להם לנסוע לאחת מארצות ערב. הם לא הסכימו. למה? כי אני פורש. אני אתניק. הם לא קיבלו. איך אני ידעתי שאלה אנשי המודיעין? כשאני אמרת לך שהייתי בעצל, והמפקדת שלי זו הייתה אחות שלי שייבה. הוא אמר לי סתם, אמרתי לו, זה אלה מפקדים מהעצל שאני מכירה אתם. אין סודות בעולם, יש הכל ידוע. היא הכירה וידעה. וואלה. שאל שאלות. לא, הייתי בהיריון עם שתי תינוקים, היה לנו שתי תינוקים. כן, היה לנו תאומים, ואתה נגיד, איסה, זה לא... דוד ומיכל. דוד על שם דוד רזן, מיכל היא שם. אוהב את השם מיכל. לא, אתה סיפרת לי את כל הסיפור, אני... הכל אני יודע, יש לי עוד, זה צילמנו. זהו, אבל... אמרתי שהרוץ. כן, מה שרציתי זה על הכותל, על השופר, אבל מה עוד יכול להיות מעניין? תגיד, אם אנחנו ניסע לכותל וניקח אותך בשבוע הבא, תבוא איתנו? כן.
וואלה. שנינו. שניכם. אני הולך לארגן את זה. אני לבד לא. בסדר. אנחנו יכול להיות שנעשה, יבוא גם שחורי, יבוא. מרדכי. כן. מרדכי שחורי בבלינברג. כן. היה אצלו היום. הייתי אצלו עכשיו. צילמתי אותו גם. יהודי יקר. כן. יהודי יקר. מאמין באמונה שלמה. כן. אני הולך לסדר את זה. אז זהו, אני מספיק לי את הקטע הזה בשביל הסרט. אני צריך רק את הסיפור של, של השופר. אני אתקשר אליכם, ואם כן, נשלח מישהו נהג שיקח אתכם... יורד ונסר. התגעגענו לכותל, אנחנו כבר לא נוסעים, לא באים, הרבה בבית, זה לא פעם. כן. זה לא פשוט, אני... עם ההליכון, ובכל זאת, אני שמח בלכי. אנשים ש... הזאת הייתה משותקת, לגמרי. כן. אני לא נכנעתי, לא חשבתי לשנייה שאני אהיה משותק. בראבו. לא, זה אופי, באמת. כמובן, אני תמיכת אשתי שלא עוזבת אותי, ולעד את זה, זה מליומן. קודם היה עם כיסא גלגלים, עוד לא היה עולה, לא עומד. קודם היה כיסא שלוקחים אותי. אני לא הסכמתי, לא רוצה. לא הסכמתי, כבר כמה חודשים. הכיסא, איפה הכיסא? טוב, אנחנו נסגור להיום. אני רוצה, אני עוד יכול להיות שאני, יש עוד בירושלים את... כספי. כספי. אברהם? כן. ברחביה? כן, ברחוב רמב"ן. רמב"ן 13. יפה. ענק. אמרתי לו שאני עוד יעלה לירושלים. אני משחרר אותך, אבל אני... תדרש משלמת במאוד. אתה נתן לו. אנחנו אולי נפגיש אתכם בשבוע הבא. תמוד. יאללה, זה יהיה נחמד. תמוד. גם לי. אבל לא שום דבר. לא, לא צריך כלום, לא צריך, זה בסדר. צריך, צריך. הבאת המוגר. תהיה לכם כוח לדרך. חכה רגע. מה? עוגה. קפה. אני לא...